המטרה המוצהרת של התמרון הנוכחי היא כתורה המלא של הרצועה מהיבשה, האוויר והים ואכן זה נראה בימים האחרונים שהכוחות מתקדמים מצפון לדרום קו החוף ולהפך. כיבוש קו החוף יאפשר בהמשך ליצור נתיב לאוכלוסייה האזרחית להתפנות דרומה ולצאת בהתקפה על מרכזי הפיקוד של בית החולים שיפא ובית החולים האינדונזי שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, וסרטון זה נזכור את היום ה-31 למערכה על הגנת ישראל. דיווחים של הפלגים עצמם על קרבות שמתנהלים בשכונת אל-חאווה שבדרום מערב הרצועה, קרבות בדרום שכונת זייתון, בחלק הצפון מערבי של העיר עזה על שכונת שתי, וקרבות בתוך בית חנון על הרחוב המרכזי של העיר קרמח. בכל המקרים האלו, המחבלים מנסים לפגוע ביחידות באמצעות ירי נ"ט עם מערבים כשהם יוצאים מתוך הפירים, מתגנבים בין ההריסות ויורים על טנקים או נגמשים וגם הטלת רימונים מהאוויר על ידי רחפנים. משכונת זייתון הם יורים פצצות מרגמה ורקטות על כוחות צה"ל מדרום לעיר, מנסים למנוע כל פינוי האוכלוסייה דרומה ומנסים לפגוע בתגבורים והשיירות הלוגיסטיות שנכנסות לתוך הרצועה דוברות צה"ל פרסמה את הסרטון הזה על הסיוע הלוגיסטי למאמץ המלחמתי אף גדוד לוחם לא יכול להתקיים ללא פלוגת המפקדה על מחלקות הלוגיסטיקה, רכב, חימוש, מטבח, תקשורת, שלישות ותאגד צה"ל ממשיך לתגבר את הכוח הלוחם ולפי הנתונים שהוא פרסם זה נראה שישנה הכנה למערכה ארוכה אל תוך החורף כמו חלוקת 46 אלף חרמוניות, 2.1 מיליון בקבוקי מים או 4.2 מיליון חמגשיות היום בבוקר פורסם כי ביממה האחרונה הותקפו 450 מטרות צבאיות ברצועה, נכבש מעוז של החמאס ויש המשך של השמדת פירי מנהרות ומנהרות, עמדות לירי נ"ט, עמדות תצפית, מתחמי אימונים ועוד כחלק מהמאמץ לתאר את השטח בדומה לפרסום על בית החולים שיפא שמתחתיו ישנה מפקדה של החמאס פורסם כי גם מתחת לבית החולים האינדונזי שנמצא דרום מערבית לבית חנון יש מפקדה כזאת לפי קצב וכיוון ההתקדמות של הכוחות זה לא מן הנמנע שתהיה התקפה נגד שניהם כדי לחסל את הפיקוד של החמאס לפני התקפה אל תוך העיר עצמה להשמדת שאר יחידות הטרור התקפה על בתי החולים תהיה סנסציה תקשורתית וכאן יידרש קודם כל לפנות את האוכלוסייה האזרחית ואת המטופלים. צה"ל פרסם כי מתחילת המלחמה הוא פיזר לפחות 1.5 מיליון עלונים מעל שטח הרצועה וביצע 20 אלף שיחות טלפון דוחק באזרחים להתפנות דרומה. לפי נתוני אונר"א האחרונים יש ברצועת עזה 9,770 הרוגים, 24,100 פצועים ו-2,260 נעדרים ביום ראשון כנראה רק 2,000 עזתים חצו דרומה בדרך צלח עדין בשל הפצצות חמאס שמנסה למנוע את פינוי האוכלוסייה. מתוך 1.5 מיליון עקורים ברצועת עזה, 717 אלף משתכנים ב-149 מוסדות אונר"א, 122 אלף בבתי החולים, עשרות אלפים מהם מסביב לשיפא, ו-110 אלף בבתי ספר אחרים. 14 מתוך 35 בתי החולים של הרצועה כבר נסגרו, 51 מתוך 72 המרכזים הרפואיים. כבר עכשיו הבעיה ההומניטרית יוצרת בעיות רבות לישראל מבחינה דיפלומטית ותקשורתית. פינוי בתי החולים האלו הוא הכרח לישראל, אבל ככל הנראה חמאס ינסה לעשות הכל כדי למנוע את הפינוי ולהכריח את ישראל לתקוף אותם ישירות בין ה-21 באוקטובר ל-5 בנובמבר, הוכנסו לרצועה דרך מעבר רפיח 451 משאיות, שליש מהן נשאו מזון. כמות החיטה עלתה, ועכשיו מספיקה ל-23 ימים. אורז ליום, סוכר, ל-8 ימים, ושאר המזון, ל-3 ימים. ישנה דליפת 50% מהמים בצינור רפיח ח'אן יונס, וישראל חידשה את אספקת המים בשני צינורות, מספקת עכשיו 1100 קוב בשעה. 40 אלף יחידות דיור כבר נהרסו כליל ו-220 אלף אחרות ניזוקו, כמעט מחצית מכל יחידות הדיור. ביממה שבין ה-4 ל-5 בנובמבר נהרגו 243 ערבים ברצועת עזה, רבע מהם בהפצצות מהאוויר, השאר בקרבות, מה שמצביע על עלייה בקרבות פנים אל פנים בחיסול המחבלים לעומת החיסול מהאוויר. אבל כמות ההרוגים הזאת ברצועת עזה והתמונות של מצב ההומניטרי מגבירות את הלחץ על ישראל ב-9 בנובמבר צפויה להיות פסגת שלום מפריז, מקרון שהכריז על הפסגה ב-3 בנובמבר אמר כי הלחימה נגד טרוריסטים לא מצדיקה פגיעה בחפים מפשע נציגים מהאיחוד האירופי, הליגה הערבית, מדינות ה-G20, להוציא רוסיה, הרשות הפלסטינאית, מצרים וירדן צפויות להשתתף בו. עדיין לא ידוע האם ישראל תשתתף בפסגה. מטרתה היא ליצור מסדרון הומניטרי, להביא להפסקת אש, לשחרר את החטופים ולסיים את המלחמה. צרפת רוצה לנצל את ההזדמנות כדי להגביר את השפעתה במזרח התיכון. בחמישה בנובמבר בעת ביקורה של שרת החוץ הצרפתייה בדוחה היא קראה להפסקת אש ואי פגיעה באזרחים. מיד לאחר ביקורו בישראל בלינקן נסע לרבת עמון לפסגה הערבית השנייה מאז פרוץ המלחמה. הראשונה הייתה בקהיר ב-21 באוקטובר ונכחו בה נציגים האיחוד האירופי והשנייה ברבת עמון ב-4 בנובמבר וחוץ מארצות הברית רק נציגים של מדינות ערב בלינקן נפגש עם אבו מאזן שכמובן דרש הפסקת אש הוא נפגש עם שר החוץ הקטארי שקרא גם כן להפסקת אש שתביא לשחרור כל החטופים מלך ירדן אבדאללה אפילו הצהיר כי חיל האוויר הירדני הצניח מעל רצועת עזה סיוע הומניטרי ביום ראשון בלינקן ביקר בבגדד ונפגש עם ראש הממשלה סודני כדי לדון באי הרחבת המלחמה למלחמה אזורית סודני עצמו חווה לחץ מצד טהרן וצפוי לבקר בה היום ולהיפגש עם ההנהגה האיראנית זה מנסה לשמור על עמדה מאוזנת עם המערב וחווה לחץ מצד המיליציות השיעיות במדינה ששוב תקפו בסיסים אמריקאים והזהירו את בלינקן שהוא לא רצוי מנהיגי אותן מיליציות מאמינים שזמנה של ארצות הברית במזרח התיכון הוא קצוב ויש להגביר עליה את הלחץ לעזיבה וכניסה איראנית היום מבקר בלינקן בטורקיה, שם הוא ייפגש עם ארדואן גם כן כדי למנוע את המשבר ההומניטרי וליצור סדר חדש במזרח התיכון ביום שלאחר המלחמה כשממשל ביידן מנסה לדחוף חזרה לפתרון שתי המדינות במרכאות בטורקיה היו הפגנות פרו-פלסטינאיות רבות, היום מאות מתפרעים שהפגינו בכניסה לבסיס אמריקאי במדינה פוזרו על ידי המשטרה, אתמול הפגנה של 20 עד 30 אלף בוושינגטון לסיום המלחמה, הפגנות של אלפים עד עשרות אלפים ביום במוקדים שונים בארצות הברית, הפגנות שהולכות וגוברות. מנהל ה-FBI אפילו הצהיר כי יש רמת שיא היסטורית של אנטישמיות במדינה 60% מכל פשעי השנאה הם נגד יהודים ויש עלייה של מאות אחוזים באנטישמיות במדינות כמו גרמניה, צרפת, בריטניה ואחרות. הפנטגון ככל הנראה יהפוך את החמאס ליעד טרור נוסף שיש למנוע בדיוק כמו אל-קאידה, המדינה האסלאמית או הטליבאן מפני שפעילותו מהווה סכנה גם לאזרחים אמריקאים עם אפשרות לפיגועים בשטח ארצות הברית אסמאעיל הנייה מנסה להביא לסיום המלחמה וקרא ב-2 בנובמבר למשא ומתן לשחרור כל החטופים כשהחמאס טוען כי מתחילת המלחמה 60 חטופים נהרגו בהפצצות חיל האוויר הנייה נפגש אתמול עם חמינאי בטהרן כדי לדון בהמשך המלחמה קטאר ממשיכה לנסות לתווך הפסקת אש בתמורה לשחרור כל החטופים ביהודה ושומרון המשך התנגשויות אלימות ברמה של 10 עד 20 אירועים ביום עם חילופי אש בג'נין או הפעלת מטעני חבלה גם בחזית הצפונית רמת ההסלמה היא יחסית ממוצעת. בלינקן מנסה לשמור על קשרים טובים בין מדינות האזור לארצות הברית, בעוד ישראל דוהרת לניצחון ברצועת עזה והכרעת החמאס, ולא מוכנה לקבל כל הפסקה בלחימה לפני שחרור כל החטופים. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-31 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.